סמירה ובנינה. הן עבודות פה. כן, לוקח קצת זמן. מה זה? כלום. מה יש לך על הפנים? זה כלום. מה זה, מה עשי? רק קצת שפתון. יש כאלה שאומרים שהם ייסעו לאמריקה, אבל הם רק חולמים. הם בטח יפה שם, אה? זה מה שאומרים. זה לא שלך, שום דבר לא שלך, אל תיגע בי. אני אגע בך כמה שאני רוצה ואיפה שאני רוצה. מה קרה לך לזדל? מה המצב? מה קורה איתך? מה אתה חושב? עכשיו יותר טוב. מזג האוויר מתחמם. אה? יש לי לספר. פחות אפשר לשבת בחוץ. בטח תביא מתנות. אולי אפילו תיקח אותי לדיסנילנד. מה, היא הבטיחה שהיא תיקח אותי לדיסנילנד עוד לפני שאני אהיה בת 18? ירושלים של קנאות דתית משתוללת. אלפי מובטלים זורמים ברחובות. באוויר נישא ריח יום הדין המתקרב. אוי לירושלים. אוי לירושלים. אוי לירושלים. אין מקום לתרבות אחרת, רק התורה. מתתיהו החשמונאי מכריז מוות על המתייוונים, חקייני התרבות המערבית הקלוקלת. זה כיפת הסלע, אני רואה סמל של המשך של שיעבוד לגויים כמו בימי בית שני. סמל של גאולה בלתי מושלמת. ואז יצאה מקוננת שחורה מבין הריסות ירושלים ועמדה מול הרוצח יגאל עמיר. אמרו לכם החכמים נצא ונעשה שלום, ואילו אתם הבריונים אמרתם נצא ונעשה מלחמה. וגבר הרעב בירושלים והתאבו רוב העם לצאת ולעשות שלום. ללכת.
קרוי בסגנון הברכטיאני הקלאסי. אז בואי ננסה את זה. טוב. מישה, אתה מוכן? חלתך טובה, אני יודע. צור אומלה, לא מסוגלת להתבטא. הנה קצת כסף בשביל ההוצאות. המוביל אל הכפרים מעבר להרים, היא סיכנה את חייה ואת חיי הילד. הם הולכים אחריה ימים ולילות, הרוצחים לא מתעייפים. All the public enjoyed it tremendously, enormously, this performance, this somehow oriental style of Brecht, Brecht drama. Very special human aspect of the performance was very strong and I think very good for all of us. Ich muss sagen, die Menschen, die haben so eine warme Art, auf einen zuzugehen und es ist, großartig. כן, חרף הצלילים הערבים אשר בוקעים ממנו. דבר אליי ואל תסתיר דבר. אוי, מה. בנו של אטראוס, אגממנון, נטל ממני את כבודי וגזל ממני מתנה שניתנה לי. שישמע כזה אתה. האם רוצה אתה שכל מה שזממתי יהיה לחינם? שנשב עוררתי את היוונים לנקום בפריאם וסובניו? מה אעשה? מה אומר? נלכדתי ברשת. מה אגיד לה לאשתי? כיצד אקדם פניה? איך בכלל אביט בה?
אכילס, הם אומרים, נמאס כבר לחכות. כמה זמן עוד יחלוף עד שניצא לטרויה? עשה דבר מה או שלח את הצבא הביתה. אל תתחשב בלבטים של אגממנון ושל מנלאוס. קסנדרה היא בין המאושרות, על דברתי. אני רוצה בה. היא תשרת את קליטמנסטרה, אשתך? לא! אני מועיד אותה כפילגשי. יש לפעול מהר, שלא יספיק לנשום. יש ללמד את הפוכח לקח. אלף נא את כלב הפלא הזה שלך, שיצוג לי איזו ארנבת חצופה, שאני כה חושק בה והיא מתחמקת לי בין הרגליים. ואיפה היא אותה ארנבת? אני יודע, אולי אצלך בבית. מי אם לא האב ידע איפה הבא. אתה הולך להרביץ לזקן חסאונים! זאת הנקמה של חבי! להרביץ לאבי! תשמרו עליה היטב, שלא תברח לי. אתם רואים אותי במצבי! בלגוני ועוד לא השתגעתם מזעם! אתם כועסים! אני מיכאל קולהס נשבעתי לשרוף כל בית בעירכם עד שלא יישאר ליונקר להסתדר מאחוריו. בית האלוהים נפל קרס, קרס נחרב, נחרב רוסק, רוסק נופת, נופץ ניתץ, ונשרף לבלי הכל. שלקו את היוקר מבינדברג, שלקו אותו הביתה, שרפו לי את הבית! אני תובע שהעיר ותובע, תגיד אליי! היום כנמלט לקמניץ. כל הכולל קמניץ ומעלה אותה באש. היום כנמלט לגרליץ. כל הכולל גרליץ ומעלה אותה באש. היום כנמלט לבאוצן. כל הכולל בונצן ומעלה אותה באש. היום כנמלט אל האלקטור מסקסוניה. The actors played, they performed perfectly, very well, as well as also the topic of the play is very interesting for us here in this context, in our context, is very interesting for us. We understood it very well,
So we applauded it very sincerely, very warmly. I have to mention the artistic aspects of this production. The set is excellent. You see the silhouettes, the transforming background. Amazing. The aesthetic dimension. The end of the first act was breathtaking, and we waited for the second act. That's the general opinion. A wonderful performance. Thank you so much. We hope to come to your second performance. Brilliant direction, a visually stunning production, was the press reaction to the performance of Michal Kohlhaas at the 1987 Edinburgh Festival. A powerful ballad-like pictorial statement. Lavish applause for the first-rate theatrical achievement was the enthusiastic opinion of German critics during the production's tour of several German cities in 1988. משהו חדש. חי לביתך. וידוי אחד ליומיים עשוי לספק את כל הצדדים. למה? הכל בגלל הרעיונות המטומטמים. הצדק איתך, מרניצ'ה. ימות, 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 ימות. מרניצ'ה, מרניצ'ה. מה קרה? מרניצ'ה, הרגע. מרניצ'ה, הרגע. These merits of Ronin's production of The Bourgeois Gentleman and its universal appeal induced the famous Mali Theatre to invite Ilan Ronin to direct the play in Moscow with Ruth Dar's original set and costume designs in 1990, 2 years after the Tel Aviv production. Ну, я тоже, как это называется, ну, тоже хочу. Что ты хочешь? За мужчину. За кого? За мужчину. Вовки, Вовки, хочет женина, она не Галина. Потише, женщина. Респектум, эфендим, мама муши. Thank you.